מסעדה עם מיל שייק וקינוחים ואוכל טעים. אז ראית מה קיבלנו? כן, וזה בשבילי. אפשר לטעום שייק רק בשבילי. לא עכשיו. כן, ראית? קיבלת בשביל החנות שלך. זה בשבילי הכל. ראית, מאיה? קיבלת ממש בשביל המסעדה שלך. כן, ואני מתרגשת. כן, ומה תעשי עם זה? וכן שייק מפירות. כן? וגם שייק עם כספת. ומה יהיה בחנות שלך? כל מיני קינוחים ו... ואוכל טעים. כן? זה, אני אעשה כאילו מסעדה. כן? ומתי תפתחי אותה? בגיל 16. כן? בגיל 16 תפתחי? ומה תעשי עד גיל 16? זה הולך להיות מענה ואת תהני לאכול שם. כן? בסדר, ומה עוד תגישי במסעדה? המבורגר וגם... אבל אמרנו שייקים, לא? וגם פלפל מעולה. זה מסעדה. אה. ואני חלק אפילו כל גם חטיפים. כן? כן. אם ירצו. טוב, מה נוגע? אני לכם שייק, שייק, שייק. ויהיה גלידת, ויהיה גלידת. מה אני שייק? גלידת, גלידה עם פצפוצים. כן? כן. טוב, אבל זה בשבילי הבלנדר הזה. כן, אוכלים את זה בקופסה, בזה של המילשייק, את המילשייק. אבל זה בשבילי קיבלתי, קיבלתי את זה מהעבודה. אני צריכה את זה. אבל יש לך זמן עד גיל 16. כן, והם לי מתחשק עכשיו שייק. גם לי. לי מתחשק שייק. גם לי. מתחשק לי שייק. היי, נוגה, זה הסרטון שלי. מתחשק לי שייק. את רוצת את הסרטון. מתחשק לי שייק. די, נוגה. מתחשק לי שייק. אולי תפסיקי. מתחשק לי שייק. בסדר, עשה לך פרסומת למסעדה, מה את רוצה? נוגה. אני ארוס לי שייק. אני ארוס לכל האנשים בארץ ישראל את הסרטון הזה. לכל הקוקוסים. רוצה שייק, שייק. אנחנו רוצות שייק עכשיו. שייק. שייק. אנחנו רוצות שייק. טוב. יש. את שקל. תגידי ביי. ביי. לכולם. בקה. Back up.